מסירה, זה עכשיו אצל זירה שנדחקת לאחור. הנה הלחץ, ושוב קובס עם העוצמה שלו מסיק את הכדור. התקפה של מכבי תל אביב, יובנוביץ', 2-0, השער, שער יובנוביץ', המהלך, מהלך קובס. מהלך נהדר של קובס, הוא גם זה שמחלץ הכדור, הוא זה שמוסר לגולסה. גולסה עם כדור רוחב טוב, יובנוביץ' ראשון בפינה הקרובה בקלות מסיט את הכדור לרשת, לפינה רחוקה, מעלה את מכבי תל אביב ל-2-0 די קליל. איביץ' יכול על הספסל לשבת מאוד מאוד רגוע. ראינו כבר האמת בעשר דקות הראשונות את הפערים הגדולים בין מכבי תל אביב לבין היריבה האזרית. רואים פה את הלחץ הגבוה של קובס, הוא גם חלץ הכדור, מזהה כאן את גולסה, גולסה נותן כאן כדור רוחב טוב לפינה הקרובה, יובנוביץ' מזהה את הפינה הרחוקה, מגלגל את הכדור לרשת. כמה שקובס חזק, גם מושכים לו בחולצה, הוא לא נופל, ויש דיבור על קובס, אתה יודע, אחרי האכזבה בעונה שעברה, שהוא הגיע, שהוא נראה טוב יותר באימונים, נראה קצת יותר פיט, ואם הוא באמת מעלה את הרמה שלו למה שהוא יכול לתת, זה כמו עוד שחקן רכש חדש למכבי תל אביב. אצל איביץ' אי אפשר לא להיות פיט באימונים. אי אפשר לזלזל, אי אפשר לשחק בקצב נמוך, אי אפשר לא לתת 200%, אחרת הוא לא היה משחק. הנה הזדמנות עכשיו של זירה. אחמד דאזה.